שבאמצע היום, היי שיעורים, עשיתם, היה לכם מתמטיקה בבוקר, אחר כך ערבית, יצאתם להפסקה, רבתם עם החבר, לקחו לכם את הכדור, כן ירד גשם, לא ירד גשם. הראש שלכם מלא, פתאום שעה חמישית המורה שירה נכנסה. בום, יאללה, שפה, משפטים, מילים חדשות. לא פשוט, נכון? כן. רגע, אנחנו רוצים שהם גם יעשו. אז בברנקו וייס, העלו מושג שנקרא צ'ק פוינט. איזושהי עצירה קצרה באמצע היום, שבעצם מחזירה למוח שלנו את המיקוד. אומרת המוח, שנייה, בוא ננקה את מה שהיה עכשיו ונתמקד כדי שנוכל להמשיך להפיק דברים טובים, לעשות דברים טובים, לקלוט, ללמוד, להתקדם, להצליח, גם באמצע היום. אז טובי הביאה כרטיסיות ממש מעניינות, ואני אמרתי שאני חייבת לעשות את זה. כל תלמיד מקבל כרטיסיה. שימו לב, יש כחול ואדום. אתם עוברים בעזרת האצבעות בו זמנית. מה זה בו זמנית? באותו הזמן, ביחד על הקווים, אוקיי? לא רק ימין ואחר כך רק שמאל. ביחד. יש? נתקענו? מתחילים מההתחלה. אני מכיר את זה. אני שמחה שאתה מכיר את זה. אז אם מישהו יצטרך עזרה, אתה יכול לעזור לו. זה כיף. סבא, תתרגם לו בבקשה.